קוראים לי ישי מנוחין, כרגע אני מנכ"ל הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל ויושב ראש אמנסטי ישראל. ומערכת החינוך מייצרת משתפי פעולה, זכי עיניים ומתלבטים, אבל משתפי פעולה עם מעשי עוול נוראים. התוצר של מערכת החינוך של שנה שעברה היה עשרות אלפי תלמידים אומרי כן, ולמיטב ידיעתי 3 תלמידים אומרי לא. שנה שלפני כן המערכת סיימה את תפקידה עם עשרות אלפי תלמידים אומרי כן ועם 9 תלמידים שאמרו לא. זאת אומרת, בסופו של דבר זה מערכת מחברתת שהופכת אותם ופוליטית בונה אותם כמשתפי פעולה וכאזרחים הטובים בעיני הממסד, וככה זה. ושמעתי פה דיונים מעניינים על תפקיד המחנך, ונזכרתי תוך כדי זה שכשסיימתי בשנת 76 את לימודיי התיכוניים, ואני חושב היום היה לי רק מורה אחד שאני זוכר אותו. זה היה גרשון זק, מנהל הכפר הירוק, שבגדנה, באותם שנים עשינו גדנה, והבגדנה לא היו מוכנים לקבל תלמידים ערביי ישראל, והיו תלמידים כאלה אצלנו בבית ספר, וגרשון זק אסף את כולנו, 400 ילדים בחדר האוכל, ואמר לנו, תראו, אתם תחליטו, אני לא הייתי הולך. ואנחנו החלטנו, בעקבות הדוגמה שלו, לא ללכת לגדנה, והאיש היה המפקד הראשון של חיל הים, זאת אומרת, איש ממסדי לגמרי. אבל הוא אמר לא, שהוא לא היה. לא זוכר אי פעם מחנך, איש חינוך כלשהו, שאמר לי בצורה כל כך ברורה מה נכון ומה ראוי. והנקודה המרכזית היא שסמכות ואחריות הולכים ביחד, או אמורים ללכת ביחד. וכשאני מצפה ממישהו שבסמכותו לחנך את ילדיי וילדיי וילדי דינה, שיושבת פה, הלכו לבית ספר פתוח, ניסוי. ואני חייב להגיד לכם שכמעט כל הכיתה, כל המחזור, כל המחזורים, יצאו אותו דבר, משתפי פעולה עם, כמו בבתי ספר רגילים. זאת אומרת, זה לא משהו יוצא דופן. וברגע שאנחנו אומרים שסמכות ואחריות שלובים ביחד, אנחנו אומרים שמי שיש לו סמכות לחנך, יש לו אחריות על התוצר. כל מה ששמעתי בדוגמאות פה היו, שהמחנך עם הסמכות, אין לו אחריות איך שזה יצא. זה התלמיד. זה נכון שבסופו של דבר זה התלמיד. אבל למי שיש אחריות שהבן אדם שיצא מהמערכת, יהיה בן אדם עם מערכת ערכים סדורה פחות או יותר, ולא כזאת כמו היום שהממסד אמר למנהל בית ספר שהעביר לרכז השכבה, שהעביר למורה, ויש הכנה לצהל, ויש הכנה לאי חשיבה ביקורתית, אלא אתה תהיה אחראי שאותו אדם יוכל לחשוב. ואת זה המורים כרגע רובם לא עושים. יש להם סמכות, אבל אין להם שום אחריות על מה שיצא. זה התלמיד, זו המערכת, אבל מה לנו כדלין על המורים, זה לא הם. זה החברה הישראלית כזאת, והחברה הישראלית רוצה את המורים שלה כאלה, ואת הילדים שלה כאלה, ולמי שיש לו סמכות, הפך להיות אדם חסר אחריות לגמרי על מה שיוצא. ואני יודע שכולנו מסתכלים ורואים חדשות, וכשאני רואה את ראש הממשלה, או את שר הביטחון, או מפקד בכיר בצהל, או את האחראי על שירותי הכיבוי, או את מפכ"ל המשטרה, מסתכל במבט חודר במסך ואומר, אני אחראי, אני אחראי. אני יודע שבסופו של דבר הוא לא יקבל שום אחריות, לא לשריפה בקרמל, לא למלחמת לבנון השנייה, ולא לפשלות האיומות האחרות. היום, מי שיש לו סמכות, סימן שהוא משוחרר מהאחריות לגבי מה יצא מזה. אנחנו ראינו כמה וכמה ועדות חקירה שמצאו אנשים שבסמכותם היה לעשות או לקבל החלטות, והם קיבלו את ההחלטות, וקטסטרופות קרו. הם אמרו לנו שהם אחראים, אבל הם
משוחררים מכל אחריות, ודרך אגב, זה אשמתנו, כי אנחנו מאפשרים את זה, כולנו. כולנו משתפי פעולה עם זה שכל אלה שיש להם סמכות, הם לא אחראים על מה שיוצא מזה שהם קיבלו את ההחלטות. הייתי אומר, דובר פה בהרצאה הקודמת על ג'ורג' אורוול, בחלק הקודם, אז אם משתמשים בדוגמה של אורוול, של שיח חדש, זה כמו ששלום היא מלחמה וכיבוש הוא שחרור, אז אותו דבר, סמכות וחסר אחריות, זה אותה מילה. מי שיש לו סמכות, הוא לא. וזה די מזכיר גם את מלכוד 22, אם ניקח דוגמה פופולרית אחרת, שאדם בא ואומר לך, אני אחראי לחינוך של הילד שלך, אני, יש לי את הסמכות, אתה יודע בסופו של דבר שהוא לא יהיה אשם בשום דבר. אלא להפך, כל האחרים אשמים, כי הייתה לו סמכות ששחררה אותו מלהיות אחראי על מה שהוא עשה. הממשיכה של חנה ארנדט, זאת שיושבת על הכיסא שלה בניו סקול, היא אגנס הלר. ואגנס הלר אמרה בצורה מאוד פשוטה, באחת ההרצאות שהייתה פה בארץ, שמה שמבדיל בן אדם הגון מבן אדם לא הגון, זה שבן אדם הגון לוקח אחריות. הוא לוקח אחריות על מה שהוא עושה, הוא לוקח אחריות על מה שהחברה שלו עושה, הוא לוקח אחריות בסופו של דבר שהעולם יהיה טוב יותר, שהעולם שלנו כאן יהיה טוב יותר. ואז מתעוררת השאלה, מה זו אחריות? כי אם לא הצגתי את השם שלה, זה מופיע אצלכם שאני הולך לדבר על מי, של מי הסמכות ועל מי האחריות, אז נשאלת השאלה, מה זה, מה זאת אחריות? ובזמנו כתב פילוסוף אנגלי בשם דיוויד מילר, שבסתכל על האחריות ואמר, יש ארבעה סוגים שונים של אחריות. האחריות הראשונה היא אחריות סיבתית. אותם שלושה תלמידים, נערים, שזרקו את הילד לתהום באומר כן, אחראים לכך שהוא מת. אותו ילד שזורק אבן ושובר חלון, אחראי לכך שהחלון כבר הזכוכית לא שלמה. אותו מפקד ששולח את החיילים לעשות איקס, או אותו שר ביטחון שמאשר לשייטת, לשייטת 13, ללכת לפשוט על משט טורקי כזה או אחר, הוא אחראי סיבתית. אבל אחריות סיבתית היא נורא קלה. כי תמיד אפשר להתנער ממנה, כי אם יש לך סמכות, אתה לא ממש מחויב להיות אחראי לתוצאות. האחריות האחרת היא אחריות ערכית. אומר דיוויד מילר, יש לאנשים שיכולים למנוע, אחריות למנוע דברים רעים. אם בן אדם יכל למנוע ולא מנע, אם אני ראיתי ילד הולך לזרוק אבן, הסתכלתי ואמרתי, לא, נראה מה יצא, נשברה אבן, יש לי ויכלתי לעצור אותו, יש לי אחריות ערכית מוסרית לכך שהחלון נשבר. יש לי כמורה לעמוד להסתכל על הנוהגים העתיקים ולהגיד לתלמידים, אומר כן, לתלמידים שהולכים לזרוק את העמית שלהם לעמק, לבוא ולהגיד לו, להגיד להם, לא עושים את זה, לא עשית את זה ואמרת, יש מנהגים עתיקים ולכן אפשר לזרוק את הילד לעמק, כי הוא לא רוצה למות פה, אז נלך לקראתו, נזרוק אותו לעמק שימות שם, יש לך אחריות מוסרית על כך שהם זרקו אותו. גם כן, תמיד אפשר להגיד ולהתחמק מזה. האחריות השלישית עליה מדבר מילר היא אחריות מתקנת. מי יכול לתקן את המצב? עכשיו יש באחריות סוגיה מאוד מעניינת, כי בדרך כלל כשאנחנו בודקים אחריות אנחנו אומרים מי עשה את זה. לא מי יכול לתקן את זה, שזו שאלה שפונה כלפי העתיד ולא כלפי העבר. זאת אומרת, כשאנחנו מחפשים אשמים, אנחנו מחפשים אשמים. זה הרמטכ"ל הזה והזה נתן את ההוראה הזאת והזאת, זה ראש הממשלה הזה והזה אמר ככה, זה מנהל בית הספר הזה עשה ככה. לא מי יכול לתקן. ופה זה מאוד מעניין, יש מעט מאוד אנשים במרחב הציבורי שבאים ואומרים, למרות שאני לא אחראי לכיבוש, אני לא משרת כחייל כיבוש, אני צריך לתקן את מה שהחברה שלי עושה.
אני לא מורה, אבל אני צריך לתקן את מה ש... איך שמתעללים בילדים בבתי ספר. איך הופכים אותם לאותם משתפי פעולה זקי עיניים, ילדינו שלנו, שעושים כל מה שאומרים להם, גם דברים שבשום פנים ואופן אסור לעשות. האחריות הרביעית עליה מדבר מילר היא האחריות הקהילתנית. היא אומרת שיש לך אחריות כלפי הקהילה שלך, שהקהילה שלך תנהג נכון, שמצד אחד שכל מי שבקהילה שלך ירגיש טוב ויהיה לו טוב, מצד שני אם הקהילה שלך עושה משהו שאסור לעשות, יש לך אחריות למנוע. יש לך אחריות שהדברים יהיו טובים יותר, לא כמו שהיו. ויש לנו בעיה, כי כולנו, גם אני, רואים שהמצב מורכב, ומורכבות היא דרך בריחה קלה מלקבל החלטות. כל מורה שנמצא בכיתה ושואלים אותו, או מסתכל על תמונת מצב מסוימת ואומרים לו, מה אתה אומר? אתה לא צריך להגיד לי מה לעשות, אבל תגיד מה אתה היית עושה. הרבה פעמים אנחנו שומעים שהמצב מורכב, יש צדדים לכאן ולכאן, קשה במצבים נוכחים, בסיטואציה מסוימת, בעברית יפה, בהקשרים מסוימים, לקבל החלטה. זאת אומרת, אולי כדאי שנחשוב על זה עוד פעם, וגרסה יותר מורכבת אומרת, לי קשה, אז בוא נלך לאנשים שהם פרשנים טובים, בוא נלך לבית המשפט העליון, נבקש ממנו להסביר לנו או לקבל החלטה במקומנו. בוא נלך אולי לרב שלנו, בוא נלך למרצה לפילוסופיה, בוא נלך לאנשים שבאמת מבינים, כדי שהם יעזרו לנו לקבל החלטה. וגם זאת התחמקות. ובסופו של דבר, אם הולכים לחנה ארנט, אחד הציטוטים המאוד יפים שלה, היה שהפסיכולוגיה והסוציולוגיה המודרניות, שלא לדבר על הבירוקרטיה המודרנית, הרגילו אותנו מאוד להסיר מעל המבצע את האחריות למעשיו, ולהסביר זאת במונחים של דטרמיניזם מסוג זה או אחר, ובכלל לחוק הישראלי, להלכה ומעשה, כמו לחוקים של ארצות אחרות, אין ברירה אלא להודות שפקודות מגבוה, גם כשברור שהן בלתי חוקיות בעליל, יכולות לשבש בצורה חמורה את פעולתו התקינה של המצפון. וזה נכון, כי בסופו של דבר, ואני חושב שיגאל אלם כתב את זה בספרו ממלא הפקודות, אנחנו לא בוחרים מנהיגים כדי שיעזרו לנו, אנחנו בוחרים מנהיגים שישחררו אותנו מאחריות לדברים הנוראים שאנחנו לוקחים בהם חלק. זה לא אני החלטתי על מלחמת לבנון השנייה, זה אולמרט החליט. זה הלכתי כי קראו לי, אבל לא אני החלטתי. זה לא אני שאחראי לכך שיש אנשים רעבים ברחובות כי קיצצו את כל תקציבי הרווחה. אני באמת חשבתי שצריך לתת לעניים יותר כסף. זה שר הרווחה, בוז'י הרצוג, קיבל את ההחלטה. זה לא אני החלטתי שהילדים שלי ייצאו שטופי מוח מבית הספר. זה מנהל בית הספר קיבל את ההחלטה שככה הוא רוצה את התלמידים. ובכלל, אני לא יודע אם אתם יודעים, יש מבחנים, בתי ספר מקבלים ציונים לפי מספר התלמידים שמתנדבים ללכת ליחידות קרביות, ואחוז הגיוס נספר, וזה אחד מהקריטריונים של ההצלחה של בית הספר. לא איזה אנשים חושבים ייצאו, אלא כמה הלכו ליחידות קרביות. וזאת המערכת שאנחנו חיים בה. תראו, בסופו של דבר, כולנו אחראים. גם היא אחראית לחמש דקות, למרות שהיא כאילו בחיוך ולא, אבל את הולכת לחתוך ותקחי אחריות על זה. אבל בסופו של דבר, אחד הדברים המעניינים, וכל מי שמסתכל טיפה במקורות, יש את הסוגיה המאוד מרתקת, לא ברור למה המסע ואבנר, שלא היו מוכנים ללכת להרוג את כהני נוב בפקודת שאול המלך, למה הנישו אותם? וחכמי התלמוד ישבו וניסו לחשוב למה הנישו אותם, כי הם עשו מה שנכון היה לעשות, הם סרבו ללכת ולהרוג את הכהנים שעזרו לדוד, ובכל זאת הם נענשו.
ומשה גרינברג שעבר על הסוגיה הזאת אמר, הם נענשו כי לשבת מן הצד, כי המצב מורכב, או לא רצו לקחת חלק, זה לא מספיק. זה שהם לא יצאו ומנעו את ההריגה, מנעו את המעשה עוול, על זה הם נענשו. ובסופו של דבר כולנו נענש וכולנו נענשים, כי אנחנו חיים בחברה רעה יותר ויותר, בגלל שאנחנו לא נוקטים עמדה. ואם יש משהו שחסר לי במחנכי ישראל, זה המוכנות שלהם, ואני שמח שאחריי ידברו מחנכים שכן מוכנים לנקוט עמדה, לנקוט עמדה ולהגיד עד כאן, להגיד יש דברים שאנחנו חייבים, קודם כל, לא רק לא לעשות, אלא אנחנו חייבים לחנך למשהו אחר. וזה לא נגמר שם, כי כאשר בוועדת כהן ישבו ובדקו מי השם ברצח בסברה ושתילה, הם החליטו ששרון בן השאר השם יש לו אחריות עקיפה. זה שהוא לא מנע את זה. שמרגלית הרשפי נכנסה לכלא, היא לא רצחה את רבין, אבל היא נכנסה לכלא כי היא ידעה שיגאל עמיר הולך להרוג אותו והיא לא מנעה את זה. זאת אומרת, כשזה מגיע לנקודות קשות, אנחנו יכולים ואנחנו אומרים, יש דברים נכונים ויש דברים לא נכונים. אני שמח שאחריי ידברו מחנכים שיודעים שיש דברים שאסור לעשות ונקטו עמדה. תודה. טוב, תודה שי ונוחין. תמיד כשעושים, כשמתכננים מין יום עיון כזה ומזמינים מרצים, אז יש לך איזה פנטזיה מה כל מרצה יגיד. ואחד הדברים שרציתי מאוד שישי מנוחין יגיד, זה איך הוא החליט, על הרגע שהוא החליט לסרב, כי אתה היית סרבן, ואתה ידוע כאיזה מין פטרון של סרבני הגיוס, ולא יצא שדיברת על זה כי דיברת על דברים כללי. חשבתי שזה מובן מאליו, אבל שוב לכן אני שוב מביאה את הציטוט של חנה ארנדט, שהיום אני נצמדתי אליה. היא מדברת שם באמת על הרגע הזה של הסירוב, כמו שהיא קוראת לזה, על הרגע של לפרוש מהמרחב של ההסכמה, שזה ביטוי נורא יפה, המרחב של ההסכמה, של כל האומרי ההן. ואז היא אומרת שברגע מסוים התנסחה בי ההכרה ששוב אי אפשר להסתפק בתפקיד המשקיף. ששוב לא היה אפשר להניח לחיים לקרות לך, לרדת עליך כגשם, היא קוראת. כאילו אתה חייב, אתה לא יכול לתת לחיים לרדת עליך כגשם, אתה חייב לנקוט עמדה, אתה חייב להכריע כן או לא, אתה חייב באמת לעשות איזשהו מעשה ולהגיע לאיזושהי הכרעה, והיא מתייחסת להכרעה הזאת כתמיד כהכרעה מאוד פרטית, מאוד אישית, נניח הסיפור של גבע שפרש במלחמת לבנון, כן? מפקד, בכיר, שמוביל חיילים והתחנך לערכים וזה, ברגע מסוים הוא היה צריך להכריע שהוא פורש מהמקום הזה, הוא זז משם. הרגע הזה הוא מאוד מעניין אותי, מה? הרגע הזה הוא מאוד מעניין אותי בהקשר הזה של החינוך, כי כמו שאנחנו יודעים, באמת המערכת מחנכת לאיזו חברה נורמלית, שכולם פחות או יותר עושים את המקובל, ולפרוש מהמערכת הזאת זה באמת הרגע הטעון. ועל הרגע הזה, או לא בכלל, אני רוצה להזמין את אודי, איפה אודי? הוא הלך כבר? הנה הוא פה. את אודי גור מירושלים, שהוא מורה בישראל, אמנם בבית ספר ניסוי, אבל בכל זאת מורה. והוא ברגע מסוים, ברגע חשוב מאוד לאחרונה, החליט להתנגד ליוזמה של משרד החינוך, לצאת, להוביל תלמידים ולטייל בחברון. ואני אשמח שאודי באמת ידבר על זה. טוב, ערב טוב. אתם תסלחו לי אם אני אקרא מן הכתב. יותר מדי שעות עמדתי היום מול תלמידים בשביל להלתר באופן אלגנטי היום. וזהו, אני באמת אודי, אני מורה לספרות מירושלים. אני רוצה לספר לכם על קבוצה שנקראת קבוצת אני מורה פוליטי, ועל אחד מהדברים שהיא עשתה שנקרא מכתב המורים. ודווקא
להעלות, לשתף אתכם בדילמות ותהיות לגבי המעשה הזה. אהרון שבתאי כתב, הכיתה היא מקום נוגע ללב. אנחנו מוסיפים לכך, הכיתה היא זירה פוליטית. מגיל הגן ועד לכיתה י"ב נמצאים התלמידים והתלמידות עמוק עמוק בתוך שיח מילולי וויזואלי, סמוי וגלוי, שתפקידו לשכפל את המציאות הפוליטית הישראלית. דרך השירים, החגים, הטקסים, הטיולים, דרך מה שלומדים ובעיקר מה שלא לומדים בתוכניות הלימודים באזרחות ובהיסטוריה, דרך השיח הצבאי ונוכחות הצבא בתוך בתי הספר ועוד ועוד. אחת החברות בקבוצה הביאה את הסיפור הזה לאחרונה, שאלה ילדה בכיתה ה' את מורתה, מה זה בעצם גוש קטיף? ותשובת המורה הייתה כך, תושבי גוש קטיף היו יהודים גיבורים שהתיישבו על אדמות ארץ ישראל והגנו בגופם על כל תושבי הארץ מהטילים של הערבים. ממשלת ישראל גירשה את היהודים הטובים האלה מבתיהם, ומאז הערבים יורים את הטילים שלהם על אשדוד ובאר שבע. זאת אומרת, סביר להניח שאם התשובה הייתה משהו הפוך, היא הייתה מוזמנת לשימוע במשרד החינוך. קבוצת אני מורה פוליטית התפרסמה לאחרונה בעיתונות וברדיו בעקבות יוזמת ההתנגדות לסיורי משרד החינוך לחברון ולמקומות אחרים בשטחים, אך היא התחילה את דרכה למעשה כקבוצת לימוד של מורים ירושלמים לפני כשנה וחצי. זו הייתה יוזמה של כמה מורות מבתי ספר תיכוניים בירושלים. הסילבוס של קבוצת הלימוד הזאת כלל בחינה של מגוון של תמות חינוכיות, כמו שאמרתי, דברים כמו טקסי זיכרון, טיולים שנתיים, מה רואים ומה לא רואים בטיולים השנתיים, חגים מהגן ועד סוף התיכון, המקום של עובדי ניקיון בנוף הבית ספרי, ייצוגים של דברים שונים בתוכנית הלימודים באזרחות ובהיסטוריה וכולי מצד אחד, וגם סיורים מודרכים בירושלים המזרחית, בחברון ועוד. אבל כבר מהמפגש הראשון הסתבר לנו שאנחנו בעצם שותפים בקבוצה שהיא קבוצת תמיכה למורים ומורות שחשו מאוימים בגלל העמדות הפוליטיות שלהם, השמאלניות בעיקר, וגם שאנחנו קבוצה של אנשי חינוך בעלי אישיות אקטיביסטית, נקרא לזה ככה. בעקבות קבוצת מורה פוליטית הירושלמית קמה מורה קבוצה בתל אביב ועוד קבוצה ירושלמית נוספת, אבל מעבר לקבוצות האלה הצלחנו, אני חושב, לטוות איזושהי רשת סביב העניין של הסיורים האלה לחברון, רשת של מורות ומורים פוליטיים בכל רחבי הארץ, שהמורים האלה הפכו שותפים לסיורים מעבר לקו הירוק, שותפים למאבק הכוחות על ההשפעה בזירה הבית ספרית, והדבר אולי הכי חשוב, שהם מצהירים בגלוי ובלי פחד על העמדות ההומניסטיות שלהם. והראיה היא באמת שמאות מורים חתמו בשמם המלא על מכתב המורים שפורסם בעיתונות בתחילת פברואר 2012, וקורא להתנגדות לתוכנית הסיורים האינדוקטרינטיבית של משרד החינוך שנקראת סיורים בארץ האבות, וממש לסירוב לקחת בה חלק. זה ממש לא אני עשיתי לבד, אני אפילו לא הראשון שחשב על זה, אני אחד מהמורים האלה. נכון להיום חתומים על המכתב בשמותיהם המלאים 542 מורים, מחנכים ומנהלים מכל רחבי הארץ, שיוצאים כנגד הקשר הברור בין מהלך פוליטי לבין תוכנית חינוכית רשמית של משרד החינוך. אני אצטט פה, ברשותכם, גדעון סער, דברים שהוא אמר בביקור בשילו. אני שמח שכבר היום מגיעות לכאן קבוצות של תלמידים, אך בעזרת השם יגיעו יותר. טוב להגיע להתיישבות, טוב שההתיישבות פורחת. אני מדגיש, כפי שהדגשתי בנוגע לקריית ארבע, תמיד יהיו יהודים בשילו, אסור להשלות את הערבים כאילו יום אחד לא יהיו כאן יהודים. יהודים תמיד יחיו כאן, ואיפה הפילוסוף? לוגיקה? כל אשליה אחרת תהווה מכשול בדרך לשלום. אז זה מה שהוא אומר בשילו, כלומר יש קשר מאוד מאוד ברור בין הסיורים של משרד החינוך לבין החיזוק וביסוס ההתנחלויות בשטחים. והשלום. עכשיו, להשקפתי זה בערך כמו שמנהל בית ספר ייקח
תלמידים להשתתף בהפגנה בבילעין כדי ללמד אותם על זכויות אדם. פחות או יותר מבחינת, לא יודע, הקונצנזוס הישראלי, לאן לוקחים את מערכת החינוך הממלכתית, וזה עוד כשאני חושב שלהפגנות בבילעין יש הרבה יותר קשר לזכויות אדם מאשר שמערת המכפלה מייצגת את היהדות, את ההיסטוריה היהודית או משהו כזה. אז קודם כל, מורה פוליטית טוענת שמערכת החינוך לא מנוטרלת מפוליטיקה, אלא מוצפת בפוליטיקה, מסוג מאוד מסוים, ולכן המטרה הראשונית של הקבוצה שלנו היא לחשוף אותה, לאתגר אותה ואף לבחון אותה באופן ביקורתי עם התלמידים. יש לציין שהמגמה הזאת אינה מנותקת מתעוררות פוליטית רחבה של מורים בשנים האחרונות, שמבינים כי המציאות הפוליטית מעוצבת, במקרה שלנו משוכפלת, בשדה העשייה החינוכית. כמו שראינו, משביתת המורים הגדולה והמאבק על הרפורמות, הניסיון להחליף את הנהגת ארגון המורים, קבוצות כמו פורום המורים הירושלמים, חץ החינוך, ועדת החינוך של מעל רוטשילד, פורום המורים לאזרחות ועוד. הבחינה הביקורתית הזאת הובילה רבים מאיתנו לצאת ביוזמה חסרת תקדים של התנגדות מורים למדיניות רשמית שמשרד החינוך מקדם, סירוב מפורש לבצע אותה. וזה מביא אותנו לשאלה של הערב הזה, השאלת הסירוב הפוליטי. ודווקא כאן הייתי מבקש לשתף בדילמות ובספקות ובסימני שאלה סביב ההחלטה לצאת עם מכתב המורים בגלוי, וחלקנו גם התראיינו לעיתונות ולרדיו לא מעט. אני חושב שגם הטקסט של ברכט לא מותיר אותנו בלי סימני שאלה, ושהם מערערים מעט את ההבחנה החד משמעית שהמחזה מבקש ליצור בין כן ולא. למשל, למה הילד לא יכול היה לחזור לבד אל הכפר? זאת אומרת, כמובן שהדבר משמש כדי ליצור איזושהי סיטואציה מופשטת שתעמיד בחירה ברורה, כן? אבל שאלתי את עצמי עכשיו, בזמן שהראשונים דיברו, במושב הראשון, מה היה קורה אם הוא היה אומר הפוך, אם הוא היה מסדר את החלקים של המחזה הפוך, אפרופו דרמטיזציה של דיאלקטיקה, כן? מה היה קורה אם קודם היה את האומר לא, ואז אחר כך היה את האומר כן? כאיזשהו מבט ביקורתי אולי על האומר לא. היום במקרה ממש לימדתי שיר של ברכט שעושה בדיוק את הדבר הזה, אני לא יודע אם אתם מכירים את מה שאירע אירע, מכירים את זה? רוצים לשמוע? אין לכם ברירה. הכל משתנה, להתחיל מחדש יכול אדם בנשימתו האחרונה, אבל מה שאירע, אירע. והמים שמזגת לתוך היין, לא תוכל לשפוך אותם בחזרה. מה שאירע, אירע. המים שמזגת לתוך היין, לא תוכל לשפוך אותם בחזרה. אבל הכל משתנה. להתחיל מחדש, יכול אדם בנשימתו האחרונה. זאת אומרת, הוא אומר א' ב' ב' א', וזה עושה את כל ההבדל. שאלה מטרידה יותר, אני חושב, בקשר למחזה הזה של ברכט, זה למה בנוסח הראשון, כלומר, באומר כן, בגרסה המעובדת שלו, כן, לא הראשונה שהוא כתב, אלא השנייה, לפי הקדמה של שבתאי, למה הוא שינה את המצב שבו יש להכריע? כך שלא מדובר במשלחת מחקר, כן, כמו בגרסה המוקדמת של האומר לא, וכמו בגרסת האומר כן, אלא במסע להצלת תושבי העיר. ככה נאמר, מחלה נוראה מתפשטת אצלנו, ובעיר שמעבר להרים גרים כמה רופאים גדולים, אחר כך התלמידים אומרים, בכל מחיר אנחנו מוכרחים להמשיך, כי עיר שלמה מחכה לתרופה שעלינו להשיג. כן? כלומר, בגרסת האומר כן, מחיר הסירוב גדול בהרבה מאשר בגרסת האומר לא. ששם, כשהוא אומר לא ומתמרד, המרד הוא כנגד מסורת שברור שהיא חלולה, ריקה ואכזרית. אני חשבתי על זה כשהם הציגו, כי אני יצא לי להעיף כמה ילדים היום מהכיתה, וגם בעצבים, ואפילו בבית ספר הניסוי, ועשיתי זה גם בשביל האחרים, אתם מבינים? הם גם קלקלו לאחרים. בכל אופן, זה היה המצב. אני רוצה להראות פה מורכבות, כן? דווקא הזדהיתי עם ה... זאת אומרת, כשזה עומד מול כל חייהם של כל תושבי העיר, אז פתאום זה נעשה הרבה יותר מסובך. הוא עשה פה איזה משהו מופשט, כשזה סתם משלחת מחקר לימודית, כאילו, אוקיי, אפשר לעשות את זה שבוע הבא, מה הבעיה? אני מסרב, כן? אנחנו פועלים במציאות מורכבת הרבה יותר.
אישה איזה בשבילך, אנחנו פועלים במציאות מורכבת, כן? היא אפילו, אני חושב, מתעתעת. הייתי רוצה להאמין שהיא מורכבת יותר מזו שמולה עמד ברכט בגרמניה ב-1930, אני חושב שזה מעורר חלחלה שזה הוצג בגרמניה ב-1930, אבל מן הסתם זה לא נכון, ורק יותר קל להניח בדיעבד, בראייה בדיעבד של מה שקרה אחר כך, שהמציאות שם הייתה יותר חד משמעית ושלנו היא יותר מורכבת. בכל זאת אני, תסלח לי, לא חושב שהחברה הישראלית מצויה על סף מהפכה פשיסטית, למרות המאמצים של אוהדי ביתר להוכיח אחרת. דווקא משום כך, שאלת הסירוב, שהוא מעשה רדיקלי בחברה דמוקרטית המבוססת על הסכמה וקבלת החלטת הרוב, הופכת קשה ומסובכת יותר. שר חינוך, שנבחר בבחירות דמוקרטיות, מבקש להתוות מדיניות לימודית חינוכית, העולה בקנה אחד עם תמיכתה המסיבית של ממשלתו בפיתוח ההתנחלויות והכשרת המאחזים בגדה המערבית, במה שונה הדבר מהחלטתה של יולי תמיר ללמד על הקו הירוק? האם אין בהתנגדות לכך משום צביעות וחתירה תחת סמכותה של הרשות המבצעת? דווקא לשאלה הזאת קל יותר להשיב, אני מרגיע, כן? כי קודם כל בהקשר של הסיורים בשטחים, שגם הם אגב דבר חסר תקדים, אם לא מחשיבים את ירושלים המזרחית שסופחה, זה לא דבר שהיה מדיניות רשמית של ישראל, אם להוציא בעצם את המסע הישראלי שכן, אבל לא בהיקף הזה. אז צריך להרהר רגע בנכונות המושג בחירות דמוקרטיות, כי הממשלה של שר החינוך הזה שולטת על חייהם של מיליוני אנשים שלא הייתה להם כל אפשרות לפעול כדי למנוע את בחירתה. אנחנו מדברים על, בהקשר של חברון, 170 אלף פלסטינים שחיים בחברון, עשרות אלפי פלסטינים שחיים סביב מערת המכפלה בתנאים לא תנאים, אז זה סימן שאלה ראשון. ושנית ובעיקר אנחנו מציבים סימן שאלה חריף על המילים לימודית חינוכית. זאת אינה תוכנית לימודית משום שהיא אינה פונה לשכל אלא לרגש, ומשום שכלולה בהסתרה של חלקים מן המציאות, ולפעמים אף נתונים שקריים ממש, כמו למשל שחידוש ההתנחלות היהודית בחברון נעשה בתמיכה, ביוזמה, בתמיכה של השר יגאל אלון. בתור שכזו היא בוודאי אינה תוכנית חינוכית, לפחות לא כמו שאנחנו מבינים חלק מהתנאים הנחוצים לקיומו של חינוך אמיתי, אלא אינדוקטרינטיבית, כלומר היא נועדה להטמיע באופן חד כיווני מערכת ערכים, אידיאולוגיה ובעיקר מדיניות ממש בשטח, באמצעות הסיורים. אבל אני חושב שכולנו היינו רוצים שיתנו בנו ובילדים שלנו את האמון, שאם יציגו בפנינו את המציאות עד כמה שניתן באופן גלוי ומקיף, ואי אפשר אף פעם לגמרי, נוכל לגבש את דעתנו העצמאית ושהבחירה שלנו גם תהיה ראויה. ולא היינו רוצים שמישהו ישתמש בילדינו ובכספי הציבור שלנו בשביל, כמכשיר, תרתי משמע אני אומר, זאת אומרת, מכשיר לקידום המדיניות ומכשיר, כלומר מעניק הכשר, חותמת הכשר להתנחלות קיצונית שהיא רחוקה לדעתי עדיין מהקונצנזוס הישראלי, לפחות כמו שהיא מרוחקת מתוואי גדר ההפרדה ומירושלים, וזה לא רבע שעה כמו שגדעון סער טוען, אלא יותר. אז זאת התשובה לטענה הראשונה, זאת אומרת לגבי שאלת הסירוב בתוך דמוקרטיה. העובדה ששר החינוך משתמש ברגליהם ובלבותיהם של ילדי מערכת החינוך הממלכתית בישראל כדי להלבין ולהכשיר את ההתנחלויות הקיצוניות ביותר, היא רק אחד מן הסממנים לכך שאנחנו נמצאים בעיצומה של מתקפה, לא על המרחב השמאלני, אלא על המרחב הדמוקרטי שלנו שהולך ומצטמק. ורבות הדוגמאות לכך, חלקן בתחומי מערכת החינוך, כמו למשל השינוי החטוף של תוכנית הלימודים באזרחות, בתוך כמה חודשים. משום כך היה נחוץ לדעתנו אקט חד משמעי כנגד ההנחה, שניתן יהיה לעשות כך ושמורים פשוט יסתגלו בתוך שנה למדיניות החדשה. זהו בפירוש אקט פוליטי. ולצורך העניין, לא משנה שהסיורים האלה כרגע אינם נכפים על בתי ספר, משום שמדובר בתהליך, ומשום שבמצבם הכספי של בתי הספר, סבסוד עלויות הינו בהחלט שיטה שעובדת. וראו מקרה מסע ישראלי, ורבבות התלמידים המודרכים על ידי עמותת הימין אלעד בעיר דוד, אשר בכפר סילואן. בכך אנחנו מערערים על המוסכמה, שאולי אני שם שאלה גם על מה סימן שאלה גם על מה שאייל אמר פה, על זה שהמורים לא נושאים את הערכים
אנחנו מערערים על המוסכמה הזאת וגם על זה שהמורים ובתי ספר אינם דוגלים במוצהר בעמדה פוליטית כלשהי. אנחנו חושבים שמתחת למדת הפנים הזו רוכשות, כמו שאמרתי, לבות של פנטזיות ושל סדר יום מאוד מאוד פוליטיים. על כן יש לנסח מחדש את המוסכמה המקובלת. מורים לא יביעו עמדה פוליטית הסוטה מן הקונצנזוס השמרני ביותר של החברה הישראלית, מעבירה ביקורת על הממשלה ומאמתת את מעשיה עם אמנות וחוקים בינלאומיים. לפיכך מגורים בהתנחלות, חבישת כיפה ואפילו השתתפות בהפגנות מחאה חברתית הינם לכאורה מעשים א-פוליטיים, שלא כמו אזכור מושגים כמו נכבה, כיבוש, התנחלות, הקו הירוק, זכויות אדם וכו'. אני מגיע לבעיה. בתוך ההקשר הזה, בתוך המגמה של הגזענות והבורות ההולכות ומשתלטות על בני נוער בישראל, מורה הנוקט באופן ציבורי, בעמדה פוליטית חד משמעית, בסוגיות של ימין שמאל מדיני, בדרך כלל לכיוון השמאל, פוסל עצמו בעיני רביב מתלמידיו כלגיטימי, או כמישהו שהם סומכים על יכולתו לתווך עבורם את המציאות באופן מהימן ובמרכאות אני אומר אובייקטיבי. לא משנה כמה נזלזל בתגובה הזו, היא עדיין נוכחת. אני ממש מכיר מורה לאזרחות אחת שהייתה מספרת לתלמידיה שהיא מצביעה ימין, רק כדי שתוכל להעלות מולם שאלות נוקבות בשיעורים ולעודד חשיבה ביקורתית. והיא לא מצביעה ימין. השאלה של המחיר הזה אינה מבוטלת. אני ממש מכיר מורים שנשרפו בעיני תלמידיהם עם חשיפת עמדותיהם הפוליטיות, שוב לשמאל, ושילמו על זה מחיר מקצועי. אבל אני שוב מעלה את השאלה האם זאת באמת החלטה יחידאית, כשמדובר על מורה שהוא בתוך המערכת, זאת אומרת, לא כמו אנטיגונה, שהמרד שלה היה לא פחות יהיר מאשר אמיץ, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו שאלות הנוגעות ליכולתנו לסרב במרחב הפוליטי, לא כאזרחים, אלא כמי שמצוי בתוך המערכת. והרי מהעובדה הזאת בדיוק נובע המכתב שלנו, וזה אף המקור, זה גם המקור של הכוח שלנו. צריך לזכור שבמחזה של ברכט לא המורה הוא זה שמסרב אלא התלמיד, כן? המורה הוא, איך זה נקרא? Learning Advisor קצת, נכון? במחזה של ברכט. מתי המורה צריך לסרב? האם הוא מסרב כאזרח או הוא מסרב כמורה? האם הוא עדיין יכול להמשיך להיות מורה אחרי שהוא מסרב? אחרי שהוא עושה משהו כל כך חד משמעי? אני לא מתכוון לשאלה של הלויאליות פה, כן? אלא ליכולת שלנו להיות מחנכים. הרי הביקורת שלנו על תוכניתו של שר החינוך נובעת בדיוק מכך שהוא משתיק את החינוך לטובת החדרת עמדה פוליטית. האם אנחנו מסוגלים עדיין ללוות את תהליך ההתגבשות של תלמידינו מבלי להתערב בו באופן גס מדי? או במילים אחרות, האם מורה לא אמור לפעמים להסתיר את עמדותיו כדי שיוכל להכיל עבור תלמידו מגוון של דעות ולייצגן? לחדד מהן סוגיות הטובות הכרעה ושאלות אמיתיות, שרק מתוכן תתגבשנה תשובות אמיתיות, ותתגבש אישיות המסוגלת לערער ולהציב שאלות, ולא לקבל משפט מוסכם מבלי לחשוב. כלומר, לא מערכת ערכים סדורה, אני חושב, כמו שנאמר פה. בסיורי המורים, אנחנו עושים סיורים של מורים לחברון, יחד עם שהארגון שוברים שתיקה, ואנחנו מראים גם את המציאות המושתקת וגם מסבירים על התוכנית שאנחנו יצאנו כנגדה. ובשיחות הסיכום של המורים בסוף הסיורים האלה, עלתה גם השאלה למה לא לנסות להשפיע על המציאות מבפנים. זאת אומרת, האם אתה, ברגע שאתה עושה איזשהו אקט של סירוב, אתה אומר אני לא יוצא לסיור הזה, אתה בעצם גם אומר את זה למנהלים. זה מסר למנהלים יותר מאשר לשר החינוך. אם אתם רוצים להוציא סיור כזה, תיקחו בחשבון שלא כל המורים יבואו איתכם. ואם אתה מוציא את עצמך מתוך האקט הזה במציאות, למה לא לנסות להשפיע על זה בפנים? כלומר, לצאת לסיורים האלה ולנסות להזנם או להציג בהם פן אחר וכו'. והשאלה הזאת גם קשורה בשאלה שהעליתי, שהאם המורה לא אמור להיות מסוגל, כמו שחלק מהמורים אומרים בסוף הסיורים האלה, לתווך לתלמיד שלו מציאות מורכבת, והאם זו לא החובה שלו לעשות את זה. רובנו לא מאמינים שיש סיכוי שמשרד החינוך הנוכחי יפתח תוכנית מושכלת ומאוזנת לסיורים לחברון. תראו את מה שקרה עם בית ספר לידה למשל שניסה לעשות את זה. ודאי שלא ישקיעו בזה תקציבים.
כי זאת לא מטרת התוכנית כאמור, ואנחנו מעדיפים שלא להיות עלי התאנה של, של הסיורים האלה, אבל יש כאלה שחושבים אחרת. יותר מזה, אנחנו מבקשים לחשוף את הכוח הפוליטי שמאחורי עצם ההליכה הממלכתית, הממוסדת, למקום כמו מערת המכפלה במציאות הפוליטית שבו הוא נמצא היום, לרחוב השועדה סגור לתנועת פלסטינים, לבית הדסה ולמקומות נוספים. עצם ההליכה מעניק לגיטימציה. יש מחיר לחשיפה הזאת של הניצול הציני הזה של, של החינוך הממלכתי. גם אם אנחנו מאמינים שההתקוממות שלנו אינה כנגד הכיבוש, אלא כנגד רמיסת הרוח הדמוקרטית בישראל, ברור לנו שכעת אלה מאיתנו שנחשפו בפני תלמידיהם, יסומנו על ידם בביקורתיות, שהתלמידים האלה כלל לא מיישמים שמץ ממנה כלפי הסוכנים הפוליטיים האחרים במערכת, הפועלים לרוב בסמוי ולא בגלוי. שאלה נוספת שעלתה מעניינת זה, האם אנחנו בכלל צריכים לחלוט את כוחותינו על שאלת הסיורים לחברון? זאת אומרת, האם זה לא איזושהי דרך הרמומית להסיט את, את השאלה ממה שאישה הצביע עליו בצדק? מה כן? זאת אומרת, מורים, חלק מהמורים אומרים, אנחנו צריכים להתמקד בשאלה, מה זה כן להיות ישראלי? מה זה כן זהות יהודית שאנחנו כן רוצים לחנך אליה? ולא רק להתנגד למהלך של משרד החינוך, של שר החינוך הנוכחי, להגיד שלהיות יהודי זה, זה מערת המכפלה. אם יש לנו טענה אחרת, אז בואו נחשוב מה היא. אז אנחנו נותרים עם השאלה והאתגר, האם וכיצד נוכל לעורר שיח פוליטי אמיתי וביקורתי בכיתות, במציאות, באקלים הפוליטי הנוכחי, תוך כדי שאנחנו גם נותנים ביטוי להכרעה חד משמעית בשיח, דווקא כמורים ולא סתם כאזרחים. אולי לשם כך עלינו לקיים תמיד שיח גם בינינו לבין עצמנו. מבחינה זו, מכתב המורים צריך לחזור ולהתכתב כל הזמן בתהליך של למידה וברור. תודה. טוב, אודי, תודה רבה. עייפים. תודה רבה לאודי. אני רק רוצה להגיד ששר החינוך, פגשתי אותו לאחרונה בכנס מחזורים שהיה בתיכון חדש. הוא בוגר תיכון חדש כמוני, ותיכון חדש זה מעוז סוציאליסטי ומעוז שמאל, וכנראה זה כישלון חינוכי, אבל הוא למד שם מזמן. וזה כישלון של המורים של תיכון חדש, בסופו של דבר הם הצמיחו שר כל כך... אבל אני מודה לכולם על היום המעניין הזה ולכל הדוברים שרובם כבר הלכו ולאודי שהחזיק מעמד עד עכשיו, אז תודה לכם על ההקשבה. תודה.